שלום לכולם, הגעתם לפרק נוסף בסדרת הגיימפליים של TF2. מקווה שתהנו ויאללה בואו נתחיל. רק דבר אחד קטן, אני היי גודלי וקורן זה מיסטר בלקסטאר. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נשחק במוד של פיילוד, שזה להזיז את הרכבת. במפה גולד ראש. כן, ברגע שנעמוד ליד הרכבת, היא תתחיל לזוז וגם נקבל HP. הנה הרכבת שמה, אנחנו נתקדם אליה אני וננסה בינתיים להזיז מתחיל אותה. להזיז אותה, כמו שאתם רואים. יש פה הרבה אויבים שינסו לעצור בעדכם. הנה, עכשיו אנחנו מזיזים אותה, ברגע שאנחנו עומדים לידה גם לכל אחד מקבל HP. מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות זה להזיז אותה לתחנה. כל תחנה שאנחנו מקדמים, אנחנו מקבלים עוד תוספת של 4 נקודות זמן, וברגע שאנחנו מגיעים לתחנה האחרונה אנחנו מנצחים. מה שהאדומים צריכים לעשות זה פשוט לנסות לחסום אותנו, להרוג אותנו, מה שיגרום שעד שהזמן ייגמר ולא נצליח להביא אותה לתחנה האחרונה. כמו שאתם רואים בינתיים הולך לנו טוב מאוד. לפי דעתי אנחנו גם ננצח. נשאר לנו רק עוד תחנה אחת. זהות. אנחנו נראה לכם בערך דקה וחצי עד 2 דקות גיימפליי עם כל דמות. כרגע אנחנו משחקים עם הקלאס של סקאוט, אחר כך ומי שרוצה לדעת, הנשק שיש לנו לסקאוט הוא לא נשק בסיסי שכל סקאוט מקבל, זה נשק שצריכים להכין. מה שמיוחד בנשק הזה מהשטגן הרגיל זה שיש לכם כמו מין פחית של שתייה, שכשאתם פשוט זזים, קופצים, לא משנה מה אתם עושים עם השטגן הזה, יש לכם למטה כמו מד שמתמלא, וכשהוא מגיע עד הסוף, קוראים למד הזה היפ, הוא מגיע עד הסוף, הנשק שלכם נהיה כזה, כל הנשקים שלכם נהיים זוהרים כאלה, עם כאילו יותר חזקים ויותר מהירים, בערך אני חושב ככה בסביבות 10 שניות, וזה מאוד עוזר הדבר הזה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו ברטים ואנחנו צריכים כמה שיותר זמן לחסום את הבלוטים מלהזיז את הרכבת. כן, כמו שאתם רואים, משום מה קורן עבר לקבוצה אדומה ואני נשארתי בכחולה. אז בואו אני אראה לכם קצת איך קוראים להם את התחת, מכסחים להם את הצורה, ושהם ילמדו לקח לא להתעסק איתנו. הנה, בעוד 15 שניות השער ייפתח ונוכל להמשיך. נתקמפר פה. טיפ קטן לכולם, אם אתם בקבוצת האדומים שצריכים לארגן שהרכבת לא תגיע לתחנה האחרונה, אני ממליץ לכם לקחת תמיד אנג'יניר, למה זה הדבר שאיתו אתם יכולים להגן הכי טוב. אתם פשוט עומדים קרוב לבייס האחרון של הרכבת שהיא צריכה להגיע, שמים את הסנטריגן, שכמו שאמרתי לכם זה הרובה המרסס, ודיספנסר ששכחתי להזכיר אותו, ועליו אני אפרט לכם בהמשך. הנה, זה הסנטריגן. הוא מכונת משינגן, שבכל מי שיורה, הנה תראו כמה היא הורגת. ובמאחוריו יש את הדיספנסר, שזה בעצם מוביל לו נקודות לשפר את הסנטרי ומוביל לו חיים. אוקיי, בואו נמשיך. פעם אנחנו נבחר את הפיירו, כמו שאתם רואים, עשו לנו פה אמבוש קטן על הבייס, שתי סנטריגן שמו לנו וקשה לנו לצאת, אבל אנחנו נסתדר. בוא נשרוף אותו. בוא הנה. ברח. לכם איך לשחק עם הקלאס הזה קצת.
עוד מעט אני אראה לכם את ארבעת הקלאסים האחרונים שהם בעצם אנג'יניר, מדיק, סנייפר וספאי. עכשיו אנחנו ניקח את האבי. האבי הוא אחד הקלאסים החזקים ביותר שיש, יש לו מלא חיים והוא ממש חזק. כמו שאתם רואים אנחנו כמעט מנצחים, כמו תמיד.